תהילים היומי, היום י"ב לחודש, פרק ס"ו, שפיטר 66, למנסח שיר מזמור. לכו נרננה על אדוני, נריע לסורי שיינו, נקדם אפניו בתודה. בזמירות נריע לו, כי אל גדול אדוני, ומלך גדול על כל אלוהים. למנסח שיר מזמור, הריעו לאלוהים כל הארץ. זמרו חבוד שמו, שימו חבוד תהילתו. אמרו לאלוהים מנורא מעשיך, ברוב עוזיך, יכחשו לך אויביך. כל הארץ ישתחוו לך ויזמרו לך, יזמרו שמך סלע. לכו ראו מפעלות אלוהים, נורא עלילה על בני אדם. הפך ים ליבשה, בנהר יעברו ורגל, שם נשמח בו. מושל בגבורתו, עולם. עיניו בגויים תספנה, הסוררים על ירום עולם עושה אלה, ברכו עמים אלוהינו, וישמיעו כל תהילתו, הסב נפשנו בחיים, ולא נתן למות רגלנו, כי וחנתנו אלוהים, שרפתנו כשרוף כסף, הוותנו במסודה, שמת מועקה ומותנינו, הרכבת האנוש לראשנו, בנו ואש ובמים, ותוסיינו לרוויה, אבו ביתך ועולות, אשלם לך נדרי, אשר פסו שפתי, ודיבר פי בסוף, שר לי, עולות מחימה על אלך, האם כתורת אלים, יעשה בקרים עתודים סלע, לכו שמעו, וספרו הכל יראה אלוהים, אשר עשה לנפשי, אלא ופיקרתי, ורומם תחת לשוני, אמן, אם ראיתי וליבי, לא ישמע אדוני, אכן שמע אלוהים, הקשיב בכל תפילתי, ברוך אלוהים, אשר לא הסיר תפילתי וחסדו מתי, למנסע בין רינות מזמור שיר, אלוהים יחוננו יברכנו, יאר פניו איתנו סלע, לדעת בארץ ערכך, בכל גויים ישועתך, ידוך עמים אלוהים, ידוך עמים כולם, ישמחו ירננו לאומים, כי תשבות עמים מישור, ולאומים בארץ תנחם סלע, ידוך עמים אלוהים, ידוך עמים כולם, ארץ נתנה יבולה, יברכנו אלוהים אלוהינו, יברכנו אלוהים, ויראו אותו, כל הבשר הארץ, לנסע לדוד מזמור שיר, יקום אלוהים יפוסו אויביו, וינוסו משנאיו מפניו, כי ינדוף עשן תנדוף, כי מזדונר מפני אש, יאבדו רשעים מפני אלוהים, וצדיקים ישמחו יעלסו לפני אלוהים, ויסיסו בשמחה, שירו לאלוהים, זמרו שמו, סולו לרוכב בערבות, בישמו ויעלזו לפניו, אבי יתומים ודיין אלמנות, אלוהים במעון קודשו, אלוהים מושיב יחידים ביתה, מוציא אסירים בכושרות, אכסור ערים שכנו שיחה, אלוהים בשדך לפני עמך, בסעדך ושמעון סלע, ארץ רעשה, אף שמיים נטפו, מפני אלוהים, זה סיני, מפני אלוהים, אלוהי ישראל, גשם נדבות, תניף אלוהים, נחלתך ונלאת, חוננת, חיית חיה שבובה, תכין בטובתך לעני אלוהים, אדוני יתן עומר, המבשרות סבר רב, מלכי סבאות ידודון ידודון, ונבד בית תחלק שלל, אם תשכבון בין שפתיים, כנפי יונה נחפה וכסף, ועברותיה ברקרק חרוס, בפרס שדי מלאכים בה, תשלך בסלמון, הר אלוהים הר בשן, הר גבנונים הר בשן, למה תרסדון הר עם גבנונים, ההר חמד אלוהים לשבטו, אף אדוני ישכון לנסח, רכב אלוהים, ריבותיים אלפי שנען, אדוני ועם סיני בקודש, עלית למרום, שבית השבי, לקחת מתנות באדם, ואף סוררים לשכון יא אלוהים, ברוך אדוני יום יום, יעמוד, עמוס לנו, האל ישועתנו סלע, האל לנו אל למושעות, ולאלוהים אדוני למוות תוצאות, אך אלוהים ימחס ראשו יבאו, קודקוד שיער מתהלך בהשמה, אמר אדוני מבשן אשיב, אשיב ממסולות ים, למען תמחס רגליך בדם, לשון כלביך מאויבים מנהו, ראו הליכותיך אלוהים, הליכות אלים
מלכי וקודש, קדמו שרים אחר נוגנים בתוך העלמות תופפות, במקלות ברכו אלוהים, אדוני ממקור ישראל, שם בנימין, שעיר רודם, שרי יהודה רחמתם, שרי זבולון, שרי נפתלי, שורה אלוהיך עוזיך, עוזי אלוהים זו פעלת לנו, מחליך על ירושלים, לך יובילו מלאכים שי, יער חיית קנה, עד הטבירים בער לעמים, מתרפס ברסי חסף, בזרעמים, קרבות יחפסו, יתיו חשמנים מנים ישראלים, כוש תריס ידיו לאלוהים, ממלכות הארץ שירו לאלוהים. זמרו אדוני ישראל על הרוכב בשמי שמקדם, וניתן בקולו קול עוז, תנו עוז לאלוהים, על ישראל גאוותו ועוזו בשחקים. נורא אלוהים ממקדשך אל ישראל, הוא נותן עוז ותעצומות לעם, ברוך אלוהים מתן ציון, ישועת ישראל, ושבוע אדוני שבות עמו, יראה יעקב ישמח ישראל, ותשבוע צדיקים לאדוני, עוזם בעת צרה, ויעזרים אדוני ויפלתם, יפלתם מרשעים ויושעים, יחסו בו ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.